אנחנו צריכים להסתכל כאילו למצלמה, שאתה מדבר אליי ואני מסתכל למצלמה. בסדר? יותם כהן, שירי ארץ ישראל ואופרה וקיבוץ, איך כל זה מתקשר? אוי, זה כמה שאלות בבת אחת. אז ראשית, שירי ארץ ישראל ושירים רוסים בהחלט מתחבר טוב עם קיבוץ. אופרה, אני לא יודע איך אופרה מסתדרת עם מושב בשרון או... אני יודע, בסופו של דבר, כל מי שאוהב לשיר, בסופו של דבר מגיע אל הז'אנר המתאים לו. וזה מה שקרה איתי, למרות היותי בן קיבוץ אילון בצפון. ובסמלה הסגולה פרח, התוכנית הזאת, ספר לנו קצת עליה. התוכנית היא תוכנית שמשלבת את המבחר של השיר, של הרומנס והשירה הרוסית, והחיבור שלה עם השירים הקלאסיים של השירה העברית בשנות ה-30, 40, 50, 60. כמו למשל? כמו למשל, ואולי, כמו למשל, מה אומרות עינייך, כמו למשל השיר הרוסי שמתורגם לעברית עץ התפוח ורוח מבדרת, ועוד רומנסים רוסים עמוקים יותר מתוך הרפרטואר הרוסי, וכוהל חלקם שהיו גם שירי ריקודים בתנועות הנוער, והכל בליווי של הרכב שהוא מאוד אופייני לרפרטואר, זה הרכב שהוא למעשה במקורו רוסי, בללייקה ודומרה, אקורדיאון וגיטרה בס. למה הגעת קודם מבחינת זמרה? לאופרה, לשירי ארץ ישראל, למוזיקה דרום אמריקאית? כזמר מקצועי לאופרה, למרבה ההפתעה. מי האופרה? מעצם העובדה שאתה זמר אופרה שחי בישראל, אתה גם מחפש קרי פעולה אחרים, ואני עשיתי הרבה מאוד קרוס אוברס כאלה, גם לשירים נפוליטנים, גם למוזיקה ישראלית, גם לרומנס רוסי, וגם למוזיקה דרום אמריקאית. וכשאתה שר בתוכנית הזאת את השירים הישראלים, הרוסיים, שאף אחד לא יודע מה ישראלי ומה רוסי, איפה המקור, שומעים זמר ששר מוזיקה קלה, או שומעים את זמר האופרה, הטנור יותם כהן, ששר מוזיקה קלה? אני חושב שהדבר המיוחד הוא להביא קול אופראי לרפרטואר שאנחנו לא רגילים לשמוע אותו בקול אופראי, ואני באופן אישי חושב שהחלוקה הזאת היא קצת מלאכותית. אם אתה שר מתוך לבך רפרטואר כלשהו, זה שיש לך יכולויות של זמר אופרה או יכולויות אחרות, הם לא הדבר המשמעותי. אם כן, מוכרח להודות שהשילוב שלנו הוא יוצא דופן, כיוון שבדרך כלל זמרי אופרה לא נוגעים לצערי במרחב הענק הזה של שירה שהיא כל כך יפה ומפותחת. אתה עומד פה על הבמה הזאת כבר שנה שביעית ברציפות במסגרת של שבת של זהב, העולם מלא מפה לפה, אתה שר כמעט שעה וחצי של מוזיקה, זה יותר קל מאשר לשיר תפקיד אופראי ששרים פה הרבה פחות, או זה יותר קשה? אני לא יודע להגיד אם זה יותר קשה או יותר קל, זה לכל הדעות דבר אחר לגמרי. מצד אחד, הפוקוס הוא עליך באופן מוחלט, לעומת האופרה שבה, גם אם אתה עושה תפקיד מאוד גדול, אתה מחלק את תשומת לב עם הרבה מרכיבים אחרים של בימוי, של קולגות, של תזמורת, של רקדנים וכה הלאה. אבל שני הדברים, ברגע שאתה עושה אותם מכל הלב, הם לא קשים למעשה, הם מתגמלים. ובסמלה הסגולה פרח, מה השיר, מה הרגע בתוכנית הזאת שאתה הכי אוהב? קשה להגדיר אותו. הרגע הזה הוא הרגע שבו מההתחלה או מהאמצע או מהסיום פתאום נוצר הקליק הגדול הזה עם הקהל וכולנו נמצאים באיזה גל של הרגשה טובה ושל שיתוף פעולה, שזה לא אני הזמר השר והרכב שלי, אלא כולנו ביחד בתוך איזושהי חוויה מוזיקלית. זה בדרך כלל, לשמחתי, קורה די בהתחלה, אבל אם זה בכלל קורה, וזה בדרך כלל קורה, אז זה הרגע האמיתי. תודה רבה. תודה.